מועדים לשמחה לכולם, בוקר טוב, אנחנו מתחילים עם השקלים י"ב היום. הדף היום מוקדש על ידי הרב משה שוורץ, לכבוד הרב גרשון שוורץ, והיא רוצה את ה-17 שלו, על ידי ילדיו. הרב שוורץ אהב ללמוד וללמד גמרא לתלמידים הרבים שלו. ולרפואה שלמה לרבקה בת אסתר על ידי משפחתה. אנחנו מתחילים ממש בתחילת הדף שלנו, משנה חדשה. היום בעצם אנחנו דנים בנושא שמופיע הרבה פעמים בגמרא בצורות שונות או במשניות, כשמישהו אומר משהו ולא מפרש בדיוק מה כוונתו, איך אנחנו יודעים, כאילו יש, אנחנו צריכים, אנחנו נתקלים במצב שמישהו אומר אמירה, כן? לצורך העניין זה יהיה, הוא יקדיש נכסים שבבית שלו. עכשיו, בתוך מישהו אומר, כל הנכסים בבית שלי הם הקדש. עכשיו, יש כל מיני אופציות איזה סוג של הקדש. לרוב, אם אני אומרת, הספה שלי בבית הקדש, אז זה אומר לא שאני חייבת להביא את הספה לבית המקדש, אין בזה מה שאנחנו נקרא קדושת הגוף, אלא הכוונה שאני רוצה להקדיש את השווי הכספי של הספה שלי לבית המקדש, זה מה שנקרא, יש בו קדושת דמים, השווי קדוש, אבל לא החפץ בעצמו. ואני מביאה את השווי לבית המקדש. אבל, יש כל מיני דברים אחרים שיכולים להיות מעורבים בנכסים בבית שלי, שהם כן ראויים לעלות על המזבח, כן ראויים לקורבנות ציבור, כן כל מיני דברים, ונראה בעצם זה נחלק לשלוש קטגוריות. הראשון זה יהיה דברים ראויים לקורבנות ציבור, שראינו את זה אתמול, שנפרש, רבי יוחנן יפרש, מדובר בקטורת, שיש לקטורת בבית. יש דברים כמו בהמות שראויים לעלות על המזבח, ויש דברים כמו ינות, שמן וסולת שגם ראויים לעלות על המזבח. השאלה, אם הם מעורבים בכל הנכסים שלי, איזה סוג של קדושה יש עליהם? האם חייבים להביא אותם על המזבח? האם הם קדושים קדושת הגוף? כאילו מה הסטטוס? אז זה יהיה הדיון במשנה, אז בואו נתחיל. המקדיש, וכל הבעיה כאן שהבעלים לא פרשו בדיוק מה כוונתם, פשוט אמרו זה הקדש. אז מקדיש נכסה והיו בהם דברים ראויים לקורבנות הציבור, ינתנו לאומנים בשכרן, דברי רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר, אוקיי, יש, בוא נניח שזה כמו רבי יוחנן שפרש, שדברים ראויים לקורבנות ציבור, אנחנו לא מדברים על בהמות, כי אז היה כתוב, זה גם ראוי לקורבנות יחיד, ולא רק קורבנות ציבור, וגם יין ושמן וסולת אותו דבר. כנראה זה משהו שרק ראוי לקורבנות ציבור, ואם כן בוא נניח שזה קטורת. אז אם יש קטורת בתוך הבית שלי, וראינו אתמול שני פירושים, איך יכול להיות קטורת שלא קדוש, עשו את זה אחר כך, כאילו או שהם פדו את זה על מטבעות, כמו שראינו במשנה הקודמת, או שבעצם אולי הם לא הוקדשו בכלי שרת כשיצרו אותם וטרם הביאו אותם לבית המקדש. אז אם יש קטורת, ינתנו לאומנים בשכרה. אנחנו צריכים, הדבר היחיד שאפשר לעשות עם הדבר הזה, זה לתת את זה לאומנים בשכר, כאילו כמשכורת. זה דברי רבי עקיבא. ולא אין בעיה, כאילו אנחנו נניח עכשיו, שבעצם הם היו, כן, למה אמרנו, אנחנו צריכים למצוא מצב שהם לא היו קדושים מקודם, כי אז אני מקדישה אותם בזה שאני אומרת, כל הנכסים מוקדשים. עכשיו שהם מוקדשים, כאילו כי אין הקדש, חל על הקדש. אז לכן דיברנו אתמול שמצאנו מצב שהם לא הקדש, ואז אמרתי, אני מקדישה אותם, עכשיו הם הקדש, אז מה אפשר לעשות איתם? אז אנחנו בעצם נותנים כמשכורת לאומנים, ולפי רבי עקיבא, זה לא, כאילו, ואז מה קורה? אני נותנת אותם כמשכורת לאומנים, כאילו, או המקדש, זה מה שהם עושים עם הקטורת הזאת, ובעצם מה קורה? הם הופכים לחולים, כן? והסטטוס של ההקדש בעצם יוצא מהקטורת, חל על המלאכה שהם עשו. Okay, על זה יש ויכוח בין רבי עקיבא לבין עזה, אני הזכרתי את זה אתמול, אמר לו בן עזה, עיניי המידה, אי אפשר לעשות ככה, אלא כמו שראינו במשנה הקודמת, מה עושים? מפרישים מהן שכר האומנים, ומחללים אותם המעות האומני,
ונוצאים אותם לאומנים בשכרם, וחוזרים ולוקחים אותם מתרומה חדשה. בעצם מה קורה? אי אפשר להעביר את זה ישר לאומנים, כי ההקדש, כדי שאני אבדה את הקטורת, כאילו כל הבעיה כאן, ונגיע לזה בסוף דברי בן עזרא, שדווקא רבי עקיבא גם מסכים עם זה. מה העניין? יש לנו קטורת, אבל אנחנו צריכים לקנות את הקטורת לבית המקדש עם הכספים של תרומת הלשכה. אז אני לא יכולה לתרום ישירו קטורת לבית המקדש, זה צריך להיות קנוי מתרומת הלשכה. אז אם כן, מה נעשה? לפי רבי עקיבא נותנים ישר כמשכורת לאומנים. זה כבר החולין פג, כאילו זה, סליחה, ההקדש יוצא מזה, זה הופך לחולין. זה סוג של פדיון, וזה פדוי על המלאכה שהם עשו. כאילו ההקדש בעצם אין לזה מקום מוחשי, כאילו זה מקום מופשט כזה על המשכורת, כאילו על העבודה שהם עשו. ואז מה שהבן עזרא אמר בסוף, אפילו רבי עקיבא מסכים עם זה, אז מה עושים? הקטורת עכשיו אין בזה קדושה. קונים מכספי תרומת הלשכה, ובכך מקדישים את הקטורת, והאומנים מקבלים כסף רגיל, והקטורת הולך לבית המקדש. לפי בן עזרא צריך לעשות עוד שלב, וזה מה שראינו במשנה הקודמת, שבעצם מפרישים שכר האומנים, מפרישים כסף, מהמקדש לשכר אומנים, אם זוכרים, אתמול אמרנו, צריכים להמיר את הקדושה, כאילו לקחו את זה מתרומת הלשכה, צריך להמיר את הקדושה על הבניין, כך שבכסף אין הקדש, ואז פודים את הקטורת עם הכספים האלו, הכספים הופכים להיות קודש, הקטורת הופך להיות חול, מקבלים אותם בתור משכורת, כאילו רק יכולים לקבל לפי בן עזרא כמשכורת, אחרי שכבר המירו אותם ופדו אותם, כי אחרת, אין מקום להקדש לחול, כי הוא חולק על רבי עקיבא בעניין הזה, ואז, כן, זה מה שכתוב, הוא מחללין אותנו מאות האומנים, כאילו מחללין את הקטורת, ונותנים אותם לאומנים בשכרם, אז הם מקבלים כמשכורת, וחוזרים ולוקחים אותם מתרומה חדשה, וזה רבי עקיבא גם מסכים עם השלב הזה, הוא פשוט לא הזכיר, אז קונים את הקטורת מתרומה חדשה, ובכך יש לנו קטורת במקדש, ובכך פתרנו את הבעיה, כשהקדשתי את הקטורת, איך הם מגיעים משם לבית המקדש, בדרך הקצת כאילו מסובך הזה, בדרך המסובכת הזו. אז זה כתובת. מה אם? מקרה שני. המקדיש נכסיו, אנחנו עדיין במשנה, והיה בהם בהמה ראויה על גבי מזבח. יש בהמות שראויים לעלות על המזבח. עכשיו אנחנו מניחים, אם יש בהמות, קודם כל, כל מה שעולה, ראוי לעלות על המזבח, אם אני מקדישה את זה, זה חייב לעלות על המזבח. אין מנוס מזה. אם אני מקדישה דברים שראויים לעלות על המזבח, חייבים לעלות על המזבח. אבל, השאלה, אני לא אמרתי לאיזה קורבן, אז אנחנו מניחים, okay, וזה יהיה ויכוח בעצם, בואו נראה. יש לחסב, היה בהם רימה, במה ראויה על גבי המזבח, שכרים ונקבות. עכשיו, הקורבן הכי חמור בוא נגיד, זה הקורבן עולה. אז אנחנו מניחים שאני הקדשתי אותם לקורבן עולה. מה הבעיה? קורבן עולה רק אפשר להביא מזכרים, לא מנקבות. אז אם יש בהמות גם זכרים, גם נקבות, אז יהיה לנו מחלוקת עכשיו רבי אליעזר ורבי יהושע. רבי אליעזר אומר, זכרים ימכרו לצרכי עולות, כי בעצם, רק שנייה, ונקבות ימכרו לצרכי זבחי שלמים. ודמיהם ייפלו עם שאר נכסיו לבדק הבא. לפי רבי אליעזר, יוצא משהו מעניין. למרות שהם בהמות, אני לא מקריבה אותם ישר על המזבח. למה? כי אנחנו מניחים, אם אני אומרת, אני רוצה להקדיש את כל הנכסים שלי לבית המקדש, אנחנו מניחים שהכוונה שלי, שההקדש הזה, שזה כולל כמו שאמרתי על הספות וכאלה דברים, זה רק לבדק הבית. זה לא, יש שתי דברים, שתי דרכים שאני יכולה להקדיש, דברים למזבח או דברים לבדק הבית. אז הוא מניח שאני מקדישה את הכל לבדק הבית, כי אמרתי, הקדש אחד, כן? אני מקדישה את כל הנכסים. אז הם ילכו לבדק הבית, מה הבעיה? אם אני מקדישה דבר שראוי לעלות על המזבח, זה חייב לעלות על המזבח בעצם. ולכן הוא אומר כזה דבר, מה עושים? שכרים ימכרו לצרכי עולות. אני חייבת למכור למישהו
שרוצה להקריב את הבהמה כקורבן עולה, אני לא יכולה למכור את זה למישהו שרוצה סתם לשחור, או רוצה בהמה לעבודה, זה חייב להיות למי שיביא את זה כקורבן, כי הבהמה הזה כבר הוקדש, זה ראוי לעלות על המזבח, זה חייב לעלות על המזבח, אבל אני לא חייבת לשים את זה על המזבח, כי אני סתם הקדש לבדק הבית, וזה מה שאמרתי בהתחלה, כשאני אומרת משהו, מה הכוונה? לפי דעתו הכוונה שלי היה להקדיש לבדק הבית. אם כן, מה עושים? אז הזכרים מוכרים לצורך עולה, נקבות, אי אפשר לצורך עולה, אז בואו נוריד את זה למשהו שכן אפשר נקבות. מה אפשר נקבות? שלמים. אז הנקבות עם הכל לצפר זבחי שלמים. ומה עושים עם הכספים שמקבלים? בגלל שסתם הקדש לבדק הבית, אז דמיהם יפלו עם שאר נכסיו לבדק הבית. אז עכשיו הוא יביא את כל השווי של כל הנכסים שלו, כולל מה שהוא מכר את הבהמות, לבדק הבית. זה רבי אליעזר. רבי יהושע אומר, לא. אמרתי שאני מקדישה את כל הנכסים, אז בואו נפצל. יש לנו בהמות. הבהמות יכולים לקרב על המזבח. כנראה התכוונתי שהבהמות, אני רוצה להקריב אותם על המזבח, והשאר הנכסים לבדק הבית. אז כך אומר, אז הוא אומר, מה עושים? רבי יהושע אומר, זכרים עצמם יקרבו או לא. מקריבים אותם, אני בעצמי הקדשתי, אני עכשיו מביאה את זה כקורבן עולה. ומה לגבי הנקבות? נקבות ימכרו לצורכי זבחי שלמים ויביא בדמיהם עולות. גם הנקבות אמורים לעלות כעולה, כי העולה זה הכי חמור. אז כנראה התכוונתי שכל הבהמות לעולות, מה הבעיה? לא יכולה להביא את הנקבות כעולה, אז מה אני עושה? אני מוכרת למי שרוצה קורבן שלמים. הם מקריבים את זה, כי אני לא יכולה להוציא את הבהמה מלקרב על המזבח, זה חייב. אז הבהמה נקרבת על המזבח בתור שלמים, כי זה מה שנקבה מותר. יכולה, אבל מה אני עושה עם הכסף? זה לא לבדק הבית, כמו שאמר רבי אליעזר, אלא הכסף הולך לקנות קורבנות עולה. ואז אני מביאה קורבן עולה, כן? גם עולה וגם שלמים, מה מיוחד בהם? שאפשר להביא אותם בתור נדבה, כן? אי אפשר להגיד חטאת או אשם או כאלה דברים, כי זה רק אם אני חייבת משהו. כאן אני הקדשתי כנראה להביא משהו נדבה. אושר נכסים, מה לגבי שם הנכסים? זה יפלו לבדק הבית, כי הם לא רוגים על המזבח. אמר רבי עקיבא, רואה אני את דברי רבי אליעזר מדברי רבי יהושע, שרבי אליעזר השווה את מידותיו. אוקיי, הוא אומר בעצם, לפי רבי אליעזר, זה יותר הגיוני מה שהוא אומר, למה? כי הוא השווה מידותיו. מה יכול להיות? אני אבד ששני פירושים בדף. או, כי כל הנכסים לבדק הבית בעצם, בסופו של דבר הוא אומר, כל הנכסים הולכים לבדק הבית. אני אמרתי דבר אחד, אני מקדישה את כל הנכסים, הגיוני שאני התכוונתי רק לדבר אחד לבדק הבית. או אולי אפשר להגיד שהוא לא חילק בין זכרים ונקבות, ששניהם אדמיהם הולכים לבדק הבית ואולי בגלל זה. רבי יהושע חלק, אבל הוא חילק בין הדברים, כן אמר יש הבדל בין זכרים ונקבות, יש הבדל בין בדק הבית כן, לבהמות לגבי שאר הנכסים, ולכן הוא רואה את דבריו. אמר רבי פפאיס, שמעתי את דברי שניהם, אני רואה את דברי שניהם, אוקיי? כאילו יש היגיון, המקדיש בפירוש, אוקיי, וכאן הוא יסביר איך, המקדיש בפירוש כדברי רבי אליעזר, אוקיי, אם הוא אומר במפורש שהוא רוצה לבדק הבית, אז כנראה זה כפי רבי אליעזר, המקדיש סתם כדברי רבי יהושע, אם הוא מקדיש סתם ולא פרש, אז אני אגיד כרבי יהושע, שבהמות כקורבנו, והשאר לבדק הבית. קטגוריה שלישית, המקדיש נכסיו היו בהם דברים ראויים לגבי מזבח, שזה ינות ושמנים ועופות. Okay, כאן אנחנו מדברים על ינות, שמנים, גם עופות. Okay, עופות הם קצת שונים מבהמות, נראה. רבי אלעזר אומר, יש בעיה בנוסח כאן, כתוב רבי אליעזר, זה אמור להיות רבי אלעזר, כי אם זה רבי אליעזר, זה ממש סותר את מה שהוא אמר בחלק הראשון, שסתם הקדש לבדק הבית, זוכרים את זה, וגם נראה עוד דקה. אז מה הוא אומר? אז רבי אלעזר, אז כנראה זה רבי אלעזר, הרי מתקנים לנוסח הזה, רבי אלעזר אומר, ימכרו לצרכי אותו המין, ויביא בדמיהם עולות. עכשיו אתם רואים למה זה לא יכול להיות רבי אליעזר, כי הוא אמר מקודם, סתם לבדק הבית. וכאן הוא אומר, סתם אפילו אם זה משהו שראוי לעלות על המזבח, אפילו לא כקורבן,
הרי אנחנו צריכים להביא את זה בתור קורבן עולה. אוקיי? ולכן, מה הוא אומר? מה זה ימחרו לצרכי אותו המין? זה בדיוק מה שראינו מקודם. שמוכרים את זה למי שצריך להביא אותם, על, שרוצה להביא אותם על המזבח, אם זה יין, אם זה שמן, אם זה עוף. אוקיי? מוכרים למי שרוצה להביא אותם על המזבח, שרוצה קורבן, כאילו ורוצה נסחים או משהו כזה, ועם הכסף הזה הוא יקנה קורבנות עולה. ושאר נכסים יפלו לבדק הבית, זה תמיד כן, שאר הנכסים הולכים לבדק הבית. אוקיי, עכשיו בואו נתחיל מהגמרא. אז קודם אנחנו מדברים על החלק הראשון, קורבנות ציבור, וזה בדיוק מה שראינו אתמול, הם ציטטו מכאן, רבי יוחנן אמר קטורת. כן, מה יכול להיות קורבנות ציבור? קטורת. ואז אמר רבי ישעיה, תיפטר באומה משל בית אפטינוס, שהיה נוטל בשכרו קטורת. אוקיי? וכנראה מי האומן שעליו אנחנו מדברים, בית אפטינוס שנראה מחר יותר לעומק, וגם אחותיים, שממש נראה את הסיפור המפורסם עליהם, שהם היו לוקחים בשכר את ה... כן, הם היו אלו שעבדו בהכנת הקטורת. עכשיו אנחנו עוברים, זה מספיק עם החלק הראשון, עכשיו עוברים לחלק השני, לגבי מחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע, סליחה, לפני שנגיע לזה, בין עזאי ורבי עקיבא, אוקיי, המחלוקת ביניהם, סליחה, אנחנו עדיין בקטורת, טעות שלי, במחלוקת בין עזאי ורבי עקיבא לגבי האם אפשר לתת ישירות אליהם כמשכורת, האם המשכורת בעצם, לפי רבי עקיבא, אפשר ההקדש לחול ולצאת על המלאכה, ולפי בין עזאי אי אפשר, צריך קודם לפתות את זה בכסף. אז מה הייתה מדבין עזאי? שאין ההקדש מתחלל על המלאכה אלא על המעות. כן? הוא טוען, כמו שהסברנו, הקדש לא מתחלל על מלאכה. מלאכה זה משהו מופשט, אין דרך לכסף, כאילו לקדושה, לחול על הדבר הזה, לכן אי אפשר לפתות את זה במלאכה, לכן צריך לפתות על כסף, ומשם אפשר לשלם להם את הפטור. עכשיו עוברים לנושא הבהמות. מי שמקדיש את כל הנכסים, כולל הבהמות. אוקיי? אז תמן תנינן, עכשיו אנחנו נצטט משנה ממסכת תמורה בדף למד א'. יש בקודשי בדק הבית, כן, עכשיו יש הבדל בין קודשי בדק הבית לקודשי, עכשיו אנחנו משווים בין קודשי בדק הבית לקודשי מזבח. כאן יש הבדלים וחומרות בקודשי בדק הבית, שסתם הקדשות לבדק הבית. כל סתם הקדש לבדק הבית, זה המשפט שחשוב לענייננו, כי זה בדיוק מה שרבי אליעזר אמר במשנה. אם אומרים סתם אני מקדישה את הנכסים, סתם הקדש לבדק הבית, לא למזבח. אוקיי? אז בכל אופן אנחנו נקרא את המשך המשנה, למרות שזה המשפט החשוב לנו. הקדש בדק הבית חל על הכל. אוקיי? אם מקדישים בדק, לבדק הבית, זה יכול לחול על כל דבר. כן? הקדש למזבח לא יכול לחול על כל דבר, רק דבר שראוי לעלות על המזבח. כן? ההבדל החשוב, בין הקדש לבדק הבית והקדש למזבח, שאם אני מקדישה משהו למזבח, יש בזה קדושת הגוף. לעומת הקדש לבדק הבית, שיש לזה רק קדושת המים, רק השווי קדוש. אבל החפץ בעצמו, כן, כמו שאמרתי עם הספה. הספה שלי לא בגופו קודש, כן? השווי קדוש. אבל אם זה בהמה, ואומרים שאם הקדשתי בהמה לקדושת המזבח, הרי אם נגיד שזה לקדושת מזבח, אז נגיד שיש בזה קדושת הגוף. קדושת הגוף, מה הבעיה? אני לא יכולה לפתות אלא אם כן נופל במום או משהו כזה. Okay? אז זה הרבה יותר מסובך אם אנחנו אומרים שזה קדושת הגוף. אז עכשיו, אז בואו נמשיך עם עוד הבדלים. מועלים בגידוליהן. יש מעילה בדברים שיוצאים מהבדק הבית. Okay? מה שאין כן, זה גידולים כמו, בואו נגיד שיש לי בהמה, ויש החלב שיוצא מהבהמה, עכשיו אין מעילה, אם יש בהמה שרויה לעלות על המזבח, וזה הוקדש למזבח, הרי החלב שיוצא מאותה בהמה לא קדוש, כי זה לא דבר שרואה לעלות על המזבח, כן? אבל אם אנחנו מדברים שהקדישו את השווי הכספי, קדושת דמים, לבדק הבית, אז כל מה שיוצא מאותה בהמה, הרי הוא גם הקדש, כן? ויש לי מעילה, כן? יש המפרשים מתווכחים כאן. זה שאין מעילה זה לא אומר, כמו שאמרתי, אם זה קדוש למזבח, אז אין מעילה, זה לא אומר שמותר להנות, אבל זה רק אומר שאין איסור מדאורייתא של דין מעילה,
על הדבר הזה, אבל רובם אומרים שאי אפשר ליהנות מזה בכל אופן, okay? אבל אין דמילה. ואין בהם הנאה לכהנים. בהקדש בדק הבית שום דבר לא מגיע לכהן. לעומת זאת, כמו שאנחנו מכירים, בקורבנות, בוא נגיד קורבן עולה, הכהנים מקבלים את האור. בקורבנות אחרים, הם לפעמים מקבלים חלק, כן, יש חלקים, חזה ושוק, הם מקבלים מהשלמים לדוגמה, אוקיי? אז יש חלקים שולחים לכהן. אם אני מקדישה משהו לבדק הבית, שום דבר לא הולך לכהנים. אוקיי? הם לא מקבלים שום חלק. אז כאן אמרתי, החשוב לענייננו זה סתם הקדש לבדק הבית. אז אמר רבי חנניה, דרבי אליעזר לי. כן, זה כנראה שיטת רבי אליעזר, שמי שמקדיש כל נכסיו, הרי אפילו אם יש בהמות שרויים לעלות על המזבח, כן? לא מביאים אותם בתור עולה, אלא מוכרים אותם למי שצריך קורבן. הוא מקריב את זה כקורבן, כי בהמה חייבת להיקרב, כי זה הקדש, אבל זה רק קדוש קדושת עמי וקדושת בדק הבית. וזה מה שכתוב כאן. סתם הקדש לבדק הבית. בגלל שהוא לא פרש, מה אנחנו מניחים? שמי שאומר סתם כבר הקדש ולא פרש בדק הבית או מזבח, הוא מתכוון לבדק הבית. אז זה כנראה המשנה לפי רבי אליעזר. תתנינן, וכאן הוא יצטט מהמשנה, אם לא זכרתם, המקדיש נכסיו הייתה בהם בהמה ראויה על המזבח, זכרים ונקבות, רבי אליעזר אומר, זכרים ימכרו לצרכי עולות, ונקבות ימכרו לצרכי זבחי שלמים, ודמיהם יפלו עם שאר נכסים לבדק הבית, וכן, אז זה העניין שכל הכסף שיקבל, הרי הולך לבדק הבית. עכשיו נסביר את הטעם שלו, מאיפה הוא מגיע לזה. אמר רבי יוחנן, תעמד רבי אליעזר מהפסוק הבא. ואיש כי יקדיש את ביתו קודש להשם. במה אנן קיימים? אם בבית עירה, כבר כתיב, ואם המקדיש יגאל את ביתו. כי זה לא בדיוק כבר כתיב, כי זה בפסוק הבא. כי אנחנו עכשיו נמצאים בויקרא, פרק כ"ז, פסוקים י"ד ו-ט"ו. אוקיי? אז י"ד זה איש כי יקדיש את ביתו קודש להשם. הם מניחים שזה כנראה מדבר על מי שמקדיש, מי שמקדיש סתם, אוקיי? אז בואו נראה, כן? וכנראה מדובר מי שיקדיש, מה זה? אם אני אומרת, אני מקדישה את ביתי, אני יכולה להקדיש את הבית בעצמו, או את כל התחולה של הבית. אז עכשיו הם מניחים שמדובר על כל התחולה של הבית, אוקיי? אם, אוקיי, נגיד, אוקיי, טוב, אז אני אסביר קודם איך אנחנו מגיעים לזה. כי בפסוק הבא כתוב, אם המקדיש יגאל את ביתו ויסף חמישית כסף הרכחה עליו והיה לו. זה מדבר בהחלט על הבית בעצמו, לא התחולה של הבית. אבל אם מדובר באותו נושא, מה היה אמור להיות כתוב בפסוק? אם בפסוק י' כתוב איש כי יקדיש את ביתו קודש להשם, ואז בפסוק הבא גם מתכוונים לאותו בית, שזה הבית בעצמו ולא התחולה, אז היה צריך להיות כתוב, ואם המקדיש יגאל אותו, אז חמישתו יסף עליו וכו'. אבל כתוב את ביתו, זאת אומרת, הם הוסיפו את המילה ביתו ללא שום צורך. כנראה יש הבדל בין הפסוק הזה לפסוק הזה. הפסוק הראשון כנראה מדבר על התחולה, הפסוק השני על הבית בעצמו. אם כן, איך אנחנו לומדים מהפסוק הזה? שסתם הקדש לבדק הבית, כי כתוב קודש להשם. עכשיו כבר למדנו, שאם זה קורבן, הרי חלק מזה הולך לכהן. דבר שהוא רק קדוש להשם, זה יכול להיות רק לבדק הבית, אוקיי? ולכן כנראה מדובר אלא כי אנו קיימים במקדיש נכסיו, מכאן שסתם הקדישות לבדק הבית, אוקיי? אז הגמרא אומרת, בגלל שכתוב ביתו פעמיים, כנראה אחד זה התחולה, אחד זה הבית, ואם זה התחולה וכתוב קדוש להשם, כנראה כל התחולה הולך לבדק הבית. זה ההוכחה שלי. אמר רבי זרע, רב חונה בשם רב, במה פליגים? במקדיש, אוקיי, עכשיו המחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע במשנה, האם אנחנו אומרים שהבהמות הולכים לבדק הבית, סתם הקדש לבדק הבית כרבי אליעזר, או האם אנחנו מפצלים כפי רבי יהושע, והבהמות להקרבה וכעולה, אז העולות, הזכרים כעולות, הנקבות מוכרים לאלו שצריכים שלמים, וקונים עם הכספים עולות, לעומת כל השאר שהולך לבדק הבית. כך אמר רבי יהושע. אז באיזה מקרה הם חוקים? במקדיש נכסיו, אבל במקדיש עדרו, כל עם המודה שהוא למזבח. אז לפי רבי זרע ורב חונה בשם רב, הם אומרים
שמדובר רק במי שמקדיש את כל הנכסים שלו, כולל בהמות. אבל אם הוא הקדיש רק את העדר בהמות, אז כולם מסכימים שמה, שברור שזה למזבח, זה רק בגלל שהוא כלל את הכל, שרבי אליעזר אומר, סתם הקדש לבית הכבאי. אבל לא כולם מסכימים. רבי בא, רב חונה בשם רב, הוא מביא דווקא בשם רב חונה בשם רב, משהו אחר. מה פליגים במקדיש עדרו? דווקא מחלוקת כשהוא מקדיש את כל העדר שלו. אבל במקדיש נכסיו כל עם המודה שהוא לבדק הבית. הוא טוען אם מקדישים הכל, וזה מה שאמרנו במשנה, כאילו אין לפצל, כשהוא מקדיש הכל, הרי הכל ביחד, כנראה ברור שהוא מתכוון להקדיש הכל לבדק הבית, ולא למזבח. ולכן רק כשמקדיש את העדר יש את המחלוקת. הדעתי את רבי זרע ניחא, כאילו, וכפי שהבנתם, כאילו זה מאוד הגיוני, דעת רבי זרע, וקשה עד רבי בא, ומה לא למזבח היא, כאילו מאוד קשה להבין את השיטה שלו. הוא טוען שאם אני מקדישה את כל העדר, מה זה לא לעלות על המזבח, איך רבי אליעזר יגיד שזה לבדק הבית, זה לא כל כך הגיוני. אז כאן צריך, יש קצת בעיה בנוסח, יש בית כאן, הבית מופיע, מוביל אותנו להגעות הגרה, אני אקרא לפי הגרסה שלו. המקדיש בהמה למזבח, אומר למזבח, ולמה סתה מאיש הזה? שהוא אומר, לא יהיה אלא לבית הכבאי. וזה איפה שהתחלתי. אם מישהו רוצה להקדיש משהו על המזבח, טוען רבי אליעזר, הוא מפרש ככה. כי גם רבי אליעזר אומר, סתם הקדש לבית הכבאי. אז הוא חושב, אם הוא סתם, כאילו למה הוא לא אמר, כנראה כי הוא התכוון לבדק הבית. זה, וזה מה שאמרתי, סוגיות לאורך כל השס, כשמישהו לא מפרש מה כוונתו. אז כאן זה עוד סוגיה בסגנון הזה, לפי רבי אליעזר. אם הוא היה רוצה למזבח, הוא היה אומר למזבח, זה שהוא לא אומר, כנראה הוא מתכוון למשהו אחר. כן, זה קצת מסוכן לחשוב מה בן אדם, כן, זה כל הזמן לחשוב מה אנחנו מניחים שבן אדם, כשהוא לא אומר משהו, מה הוא התכוון. כן, לא תמיד אפשרי לדעת. רבי יוחנן אמר, לא שניה, היא מקדיש נכסיו, היא המקדיש עדרו, היא המחלוקת. יש לו גישה שלישית. לפי דעתו, כולם חוקים בשני המקרים, גם במקדיש עדרו וגם במקדיש כל הנכסים. המחלוקת לאורך כל הדרך, אוקיי? אז ראינו, רבי זרע אמר, המחלוקת רק במקדיש נכסיו. מקדיש עדרו, כולם מסכימים שזה למזבח. רבי בא אמר, לא, כולם חושבים, כן, כולם מסכימים שאם הוא הקדיש נכסיו, ברור שזה לבדק הבית, אפילו הבהמות, והמחלוקת במקדיש עדרו. ורבי יוחנן חושב שזה מחלוקת גם וגם, בכל המקרים. רב חונה בשם רב ורבי אבאו בשם רבי יוחנן אמרו ככה, קודשי בדק הבית שפודען תמימים יצאו לחולין. Okay. עכשיו אנחנו מדברים על אם יש לי קודשי בדק הבית, ואני פודע אותם כשהם בלי מום. אוקיי? הם תמימים. האם הם יוצאים לחולין? כאילו, יש לי, אם יש משהו קדושת הגוף, אני לא יכולה לפדות, זה מה שאמרתי קודם, אם יש בזה קדושת הגוף, אני לא יכולה לפדות, אלא אם כן נופל במום. זה כל ההלכות, יראו עד שיסתאב, יפול במום, אז אני יכולה למכור. זה קדושת הגוף. אבל הם אומרים עכשיו שאם זה קודשי בדק הבית, ופדיתי את זה כשזה עדיין בהמה תמה, אוקיי? תם. יצאו לחולין, אוקיי? אז, מתנית אמרה כן, וגם רואים, אפשר להוכיח את זה ממשנה, בתמורה, משנה שראינו, כתוב, לדן וחלבן מותר לאחר פדיונה. אוקיי, הנושא שם זה בהמות, שהם קדושת הגוף, אוקיי, סליחה, קדושת דמים, לא קדושת הגוף, שזה הנושא שלהם. השווי שלהם למקדש. ולמרות שלמדנו שחייבים להקריב אותם, נכון? אז הוולדות שיוצאים מהם, וגם החלב שיוצא מהבהמות, מותר לאחר שפדו אותם. Okay? עכשיו, מה זה מוכיח? שבעצם הם אומרים, כנראה מדובר שהבהמות תמימות, ובעצם זה מוכיח שאם הבהמות תמימות ופדו אותם, הרי מותר, כן? באמת זה עבד, כן? למרות שאם זה קדושת הגוף, זה בטוח לא עובד, הוא חושב שזה עובד. אבל לא כולם מסכימים, יש כאלה שאומרים לא, בהמות שהוקדשו אפילו קדושת דמים, בגלל שהם ראויים לעלות על המזבח, והם עדיין תמימים ואין בהם מום, הרי הפדיון לא עובד להוציא את הקדושה, ובעצם שאפשר לעשות כמה שרוצים, ולכן, ושהוולדות וחלבם, זה שכתוב, ולדות וחלבם מותר לאחר פדיונם,
אנחנו חשבנו שמדובר קדושת הדמים ואפילו שהם תמימים. אבל רב חזקיה, בשם רב חזקיה אומר, לא, אפשר להסביר את המשנה הזאת בצורה אחרת. תיפטר שפדען תמימים והוממו. אפשר להסביר את זה שפדעו אותם כשהם תמימים, אבל אז הוממו, אז נפל בהם מום. ורק כשנפל בהם מום, אז מה שיוצא מהם אפשר לפתור. אוקיי? כאילו אפשר להשתמש בו. אבל אם אין מום, אי אפשר. רבי יוסי בשם רב חזקיה, מנית אמרה כן. במשנה בעצם הוא אומר, אמרה כן, כי ולדם וחלבן אסור לאחר פדיונן. יש משנה, כאילו מופיע במשנה שוולדם וכאן מדובר בקודשי מזבח, אוקיי? לא, בדברים שהוקדשו לגבי המזבח, וכתוב שוולדם וחלבן אסור לאחר פדיונן. אז מה רואים כאן? שבעצם אי אפשר לאחר הפדיון, המשנה, כן, כנראה מדובר בקודשי מזבח, שקדישן ואחר כך הוממו, כן, לעומת קודשי בדק הבית שבאותו מצב, שחבן ו... כן, רק שנייה, לפי זה הוא מנסה להוכיח, נראה לי, רק שנייה, לא, הוא דווקא מנסה להוכיח אחרת, כי מה הוא אומר? כן, כן, סליחה. הוא מנסה להוכיח שרק כש... הוא מנסה להוכיח את מה שאמרנו בהתחלה. שכן אפשר, אם זה קדושת דמים, כן אפשר לפדות אותם, וכן אפשר, אבל אדם וחלבה מותרים, כי הוא מצטט דווקא הבדל, זה אחד מההבדלים בין קודשי מזבח לקודשי בדק הבית. אם זה קודשי מזבח, אז אדם וחלבן אסור לאחר פדיונן, ואם זה אסור לאחר פדיונן, מה רואים? אפילו אם הוא ממור, כן, אפילו כשנפל בהם מום, מה שאין כן בקודשי מזבח, שזה בא להגיד שקודשי מזבח מותרים, שבעצם זה אחד מההבדלים בין קודשי בדק הבית לקודשי המזבח, ואם כן מוכח שבעצם לאחר פדיונם, אם היה בזה רק קדושת הגוף, באמת הם חולין לגמרי, אוקיי? אפילו אם, כן, וכאן הם אומרים, כן, אפילו אם הוממו, רק שנייה, כן, סליחה, רק שנייה, יש בהם מום, כן, סליחה. הוא מוכיח, טעות שלי, אני אחזור שנייה, הוא מוכיח שרק כשיש בהם מום, כי כאן, ולדם וחלבן אסור לאחר פדיונה, מתי מותר לפדות קודשי מזבח? רק כשיש בהם מום, אוקיי? ולכן כנראה מדובר רק כשיש בהם מום ולא כשהם תמימים, אוקיי? עכשיו אנחנו נביא ראיה ההפך, אוקיי? מה שאמרנו בהתחלה, שרבי חזקיה בשם רבי יוסי אומר, קודשי בדק הבית שטעם פדען תמימים יצאו לחול. Okay, הוא דווקא רוצה להגיד שכן יוצאים לחולין אפילו אם הם תמימים. Okay, עד, כאילו התחלנו עם זה, עברנו להגיד רק אם נפל בהם מום, וראינו עם ההשוואה לקודשי מזבח, שזה רק כשנפל בהם מום, וגם כנראה נגיד שבקודשי בדק הבית, גם רק כשנפל בהם מום, הרי יוצאים לחולין, אבל כאן אנחנו נביא הוכחה לאפילו אם הם עדיין תמימים, הבהמות האלו עדיין אפשר להגיד שהם חולין, כי אם תמה לא יצאו לחולין, האח קודשי מזבח חלין על קודשי בדק הבית. בעלי מומין, קודשי מזבח חל עליהם, ליד, אוקיי, אז רק שנייה, אז עכשיו אומרים, לא, כי אם נגיד שהם לא יצאו לחולין, אז לא יכול להיות מצב שקודשי מזבח חלים על קודשי בדק הבית. כי בעצם מה הכוונה כאן? המשנה אמרה שאפשר למכור את זה למישהו אחר והוא יקריב כקורבן. עכשיו, אם הוא יקריב את זה כקורבן, הרי יש קדושה חדשה שחלה על הבהמה הזאת. עכשיו, קדושה יכולה לחול על בהמה רק אם הבהמה הוא חולין. ולכן חייבים להגיד, הבהמה הזאת תמימה, הייתה קדושת הגוף. עכשיו, כשמישהו קונה, כן, זה בעצם... אפשר למכור את זה, כמה אמרנו, זכרים ימחו לצורכי עולות, ונקבות ימחו לצורכי זבחי שלמים, ואי אפשר לשנות, יש הלכה, שאין משנים מקדושה לקדושה. אי אפשר לשנות משהו שהיה בקודשי מזבח, קודשי בדק הבית, ולשנות את זה לקודשי מזבח. אלא אם כן, אפשר לפדות את זה, כן, ולהוריד את הקדושה. ולכן, ברור שכנראה כשהוא מוכר את זה, כן, יש פדיון כאן, זה הולך לחולין, ומשם הוא יכול למכור את זה למישהו אחר, אחרת אין דרך. ואז אומרים, בעלי מומין,
קודשי מזבח חלה עליהן, אם יש בעלי מומים, שהקדשתי את זה בתור קורבן, מה הסטטוס? הרי אם, אנחנו דיברנו עכשיו שהקדשתי את זה, ואז נפל במום, כן? ואז היה דיון, האם צריך ליפול במום כדי שאני יכולה למכור או לא. עכשיו הם אומרים, אם הקדשתי מלכתחילה בעל מום, מה המצב? אז אומרים, קודשי מזבח חלה עליהן. למרות שהיה בעל מום, עדיין יש בזה קדושת מזבח, ליד המילה, אבל לאיזה דבר? הרי אי אפשר להכחיב, אז מה זה אומר שיש בזה קדושת מזבח? לגיזה ועבודה. כל מה שראוי לעלות על, כאילו שהקדשתי לגבי המזבח, אסור בגיזה ועבודה, אסור לגזוז, כן, ואסור, כן, אסור להשתמש בזה לגזיזה, ואסור לגיזה ואסור לעבוד עם אותה בהמה. אז אם ככה, אם הקדשתי לקדושת מזבח, בעל מום, הרי אסור בגיזה ועבודה. עכשיו אנחנו עוברים לעניין אחר. קשור לאותו נושא, אבל משהו אחר. הפריש נקבה לעולתו ולפסחו ולאשמו. הפרשתי נקבה למשהו של אני לא יכולה להביא נקבה, כמו במשנה, שהוא הקדיש כל נכסיו, היו שם נקבות, אנחנו כן, זה אמור להיקרב עולה לפי הרב יהושע, אבל אי אפשר, אז מה, מוכרים כשלמים, כן? אז בואו נראה. אם הפרשתי נקבה לעולה, ספציפית, כאילו להיות קורבן עולה, למרות שאי אפשר, או לפסחו לאשמו, שגם הפסח, גם האשם, אי אפשר לבוא מנקבות, כן? למדנו את זה בפסחים. עושה תמורה. אם זה עושה תמורה, מה זה אומר? שאלה כאן, האם יש בזה קדושת הגוף? אז אומרים, יש בזה קדושת הגוף. שזאת אומרת, אם אני מנסה להמיר את הקדושה לבהמה אחרת, הרי אסור לעשות כזה דבר, זה תמורה, אבל זה עובד. אבל זה רק עובד אם זה קדושת הגוף. אין כל הדיון שלנו היום זה מה זה קדושת הגוף, כן? מתי זה קדושת הגוף, מתי זה קדושת הדמי. אז לפי התנקמה כאן, יש בזה קדושת הגוף למרות שאני לא יכולה להביא את זה בתור קורבן. למרות כך, יש בזה קדושת הגוף. עכשיו נראה שתי שיטות אחרות. רבי שמעון אומר, לעולתו עושה תמורה. לעולה זה עובד. אבל לפסחו לאשמו אינו עושה תמורה. אבל אם הקדשתי נקבה לפסח או לאשם, זה לא, אין בזה קדושת הגוף. נצטרך לראות בגמרא למה הוא מבחין. רבי שמעון בן יהודה אומר משום רבי שמעון, עכשיו יש שתי פירושים ברבי שמעון. יש רבי שמעון שהזכרנו, ועכשיו יש רבי שמעון, לפי רבי שמעון בן יהודה, לעולתו ולפסחו לאשמו אינו עושה תמורה. לשלושתם אין קדושת הגוף, רק קדושת המין, ואם כן, כן, זה אם אני עושה תמורה על משהו שלא לא, לא, אין בזה קדושת הגוף, הרי לא קרה כלום. זה דרך, במקום להגיד אינה עושה תמורה, הם היו יכולים להגיד, אין בזה קדושת הגוף, כן? זה רק קדושת המים, זה אותו דבר. אמר רבי יוחנן, עכשיו הוא יסביר טעם דרבי שמעון, טעם דרבי שמעון, שכן מצינו נקבה בעוף כשרה לבוא עולה, הרי נכון שעוף לא בא כקורבן עולה, אי אפשר, אבל יש מקרה אחד שכן נקבה יכולה להיות עולה, ומתי זה? אם אמרתי שאני מביאה עולת העוף, יש עולת העוף, כן, אנחנו דיברנו על עולת בהמה, בגלל שבעוף נקבות כן יכולות להיות עולה, לעולה, לכן דווקא העולה זה כן עובד אם אני מפרישה נקבה, okay? אני, אפילו שזה בהמה ולא ראויה, בגלל שיש כזה מושג של נקבה בעולה, אז זה כן עובד, אבל אין כזה דבר באשם ובפסח, ולכן הוא מבחין בין שניהם. ואמר רבי יוחנן, תעמד רבי שמעון בן יהודה, מה הטעם שלו? אם מין במינו הוא חלוק עליו, okay, ונראה שאין קדושת הגוף, נראה עוד דקה מה זה מין במינו, כל שכן מין בשאינו מינו. Okay, מה זה מין במינו שהוא חלוק עליו? כאילו המין בשאינו מינו זה לקחת נקבה לפסח, או לקחת נקבה לאשם, או לקחת נקבה לעולה. זה מין בשאינו מינו, כאילו הרי הנקבה זה לא יכול להיות חלק מהמין הזה, כי זה משהו אחר. כי אי אפשר. אז מה זה? אז הוא אומר, אם מין במינו, אין בזה קדושת הגוף, אז ברור, מין שאינו מינו, אין בזה קדושת הגוף. עכשיו, מה זה מין במינו שהוא חלוק עליו? כהד הדתנה, אשם בן שנה והביא בן שתיים, יצא. בן שתיים והביא בן שנה, אוקיי, אני משנה את הנוסח לפי הגרא כאן, הקשר, אלא שלא עלו לבעלים לשם חובה. ורבי שמעון אומר, כל עצמן אינם קדושים. מה קורה, מה זה מין במינו? מין במינו זה בהמה, אותו מין, אוקיי? אנחנו מביאים בהמה שראויה לאשם, הזכר,
אבל זה לא הגיל הנכון. ומה אומר רבי שמעון שם? כאילו תנא קמא אומר, זה כשר, אוקיי? ופשוט לא קיימו את הקורבן, כאילו, אבל אפשר להביא את זה בתור קורבן. מקדשתי, הבהמה בין שנתיים לפסח, כן, כמו שלמדנו, הרי אפשר להקריב את זה על המזבח, אבל לא יצאתם ידי חובת פסח, כי לא הבאתם את הבהמה הנכונה. זה מין במינו. אומר רבי שמעון, הם לא קדושים בכלל, הם קדושת הגוף, רק קדושת המין. וזה מין במינו, זה אותו מין, זה גם זכר, כן, זה רק בגיל הלא נכון. אז אם הוא אומר ככה, אז הוא יגיד בדיוק אותו דבר, כן, ברור שהנקבה, שהיא מין בשאינו מינו, ברור שזה יהיה רק קדוש קדושת הגוף. וזה הסיבה לרבי שמעון בן יהודה בשם רבי שמעון. אמר רבי יוחנן, רבי שמעון, והם לא מפרטים את זה, אבל זה לפי רבי שמעון בן יהודה, ורבי יהושע, שניהם אמרו דבר אחד. למה? כמה דה רבי יהושע אמר נקבה לעולה לא קידשה אלה הקדש דמים, זה המשנה שלנו, מה למדנו? לפי רבי יהושע, הנקבה אמורים, כן, זה קדושת דמים, ולכן מוכרים את זה למי שרוצה שלמים ומביאים את השווי לבית המקדש, אבל זה בעצמו לא קדוש. אז כן, רבי שמעון אומר, נקבה לעולה, לא קידשה אלה קדש דמים. לכן זה אותו דבר של רבי יוחנן. אם תמה, קידשה קדושת הגוף, יראו, כי אם הוא היה אומר שיש בזה קדושת הגוף, היו צריכים להשאיר את זה לראות עד שהיא פה במום ורק אז. אוקיי, עכשיו אנחנו חוזרים לאותה ברייתא שציטטנו מקודם, לגבי רבי שמעון ורבי שמעון בן יהודה ותנא קמא לגבי הפסח והאשם, וממשיך רבי ואומר, אמר רבי, אין אני רואה את דברי רבי שמעון בפסח, אני קוראת גם לפי תיקונים בגרסה כאן, אין אני רואה את דברי רבי שמעון בפסח, שמות הפסח בשלמים. אני לא מסכים עם מה שרבי שמעון אומר בפסח, שפסח יש בזה רק קדושת המין ולא קדושת הגוף. למה? כי פסח בא שלמים, ושלמים יכול להיות בנקבה. למדנו, אם לא מקריבים את הפסח בפסח, הרי זה הופך לשלמים, וזה יכול לבוא בנקבה, ולכן ברור שיש בזה עושה תמורה. ולמה אין אני רואה דברי רבי שמעון באשם? עכשיו הגמרא שואלת, למה הוא אמר דווקא לגבי הפסח? גם האשם אותו דבר, שמותר אשם בעולה. זה קצת שונה, אבל אם יש כסף שנשאר מהאשם, אז זה בא בתור עולה, אוקיי? או יש אשם שנשאר, מה עושים עם זה? עכשיו זה קצת שונה, כי זה צריך לראות עד שהיא פה במום, ואז קונים עם הכסף עולה, אז זה לא בדיוק אותו דבר. וזה מה שנגיד עכשיו, אבל הם אומרים, למה לא שאלת לגבי האשם? כי אם האשם יכול לקרב עולה, ויש עולה העוף בנקבה, אז למה לא נגיד שגם זה יש קדושת הגוף? אז אמר רבי אבין, אם הקדיש פסח בשלמים, גופו קרב שלמים, אם הקדיש אשם בעולה, אין גופו קרב עולה. הוא אומר בדיוק מה שאמרתי, שזה לא בדיוק אותו דבר, כי הגוף של הפסח יכול להיקרב כשלמים, ולא הגוף של האשם לא קרב עולה, אלא יראה עד שיפור במום, מוכרים ועם הכסף. גם בעיה בנוסח, כאן במקום מה הוא קידון, אמור להיות מה פליגי. ההן אמר הקדש דמים הקדיש, וההן אמר הקדש גופו הקדיש. Okay? וזה הוויכוח בין רבי ורבי שמעון, האם כשהוא הקדיש, הוא הקדיש כהקדש דמים, כאילו שוב, הוא לקח נקבה למשהו שלא ראוי, האם הוא התכוון זה אותו דבר, כן? מה שלמדנו בתחילת השיעור. מה הוא התכוון? להקדש דמים או להקדש הגוף? רבי זה רבי שם רבי שמעון בן לקיש. תמה דרבי יהושע. כי עכשיו אנחנו חוזרים לרבי יהושע, ומה הטעם שלו? דבר על אהרון ועל בניו ועל כל בני ישראל, ואמרת עליהם, איש איש מבני ישראל, אשר יקריב להשם לעולה, הכל קרב לעולה. Okay, הוא החסיר, כאילו, חסרו את המילים החשובות כאן. כתוב באמצע הפסוק הזה, אשר יקריב קורבנו לכל נדריהם ולכל נדבותם. אנחנו מניחים, אם מישהו מקדיש בהמות, נדר, נדבה, כן, למה הוא מקדיש? אשר יקריב להשם לעולה, ולכן הוא חושב, הכל צריך לקרב עולה. לרצונכם תמים זכר, עכשיו, כתוב בהמשך בפסוק הבא, לרצונכם תמים זכר, אז מניין אפילו נקבות, איך הוא יודע שהנקבות צריכים למכור אותם כשלמים ולקנות עולות, כי נקבות לא ראויות לעולה, תמוד לומר בבקר, לרבות את הנקבות, הרי כתוב בהמשך הפסוק הזה, בבקר, אז כתוב כן, בקר זה כולל גם נקבות, גם זכרים. ויצרפה רבי אלעזר שאל, כתיב זכר, ואת אמרת בבקר לרבות את הנקבות, ותקוותי, כתיב תמים, ואת אמרת בבקר לרבות בעלי מומים.
כאילו למה הבקר לא מרבה בעלי מומים? הרי אם מקדישים בעלי מום, אז אנחנו אמרנו זה קדושת הדמים, ולא קדושת הגוף, כי זה לא ראוי לקרב על המזבח. אבל אם אתה אומר בקר כולל את כולם, גם זכרים, גם נקבות, למה לא אמרת זה גם כולל בעלי מומים? אז מה ביניהם? רב אמר, שיפטה דקרקדה ביניהם. יש הבדל עצום בין נקבות שראויות לעלות על המזבח לבין בעלי מומים. והוא משתמש בדוגמה של המקל הריגה שמפריד בין חוטי השתי והערב, שבעצם זה הפרדה גבורה וברורה לכולם. כן, נסיים ממשפט האחרון מהיום. רבי אלעזר אומר, ימחרו לצורכי אותו המין, אם יש ינות ושמנים וסלטות, כן, הם מוכרים למי שצריך אותם על המזבח, נכון? ואז אמרנו ש... יביא בדמיהם עולות, ושאר נכסים יפלו לבדק הבית, כן? אז דברים שרואים על המזבח הופכים להיות קורבן עולה. אבל יש בהם רק קדושת דמים, כי צריכים למכור אותם, כן? לא מקריבים אותם בעצמם על המזבח. רבי אבאו בשם רבי שמעון בן לקיש, תמה דרבי אלעזר, דבר על אהרון ועל בניו שיקריבו להשם לעולה, בדיוק כמו רבי ישוע, שהכל צריך להעלות, כל נדר, כל נדבה, כל דבר שרואה למזבח, הרי צריך, כשהוא הקדיש אותם, הקדיש אותם לצורך עולה, ולכן מוכרים אותם וקונים איתם עולות. הכל קרב עולה. לרצונכם תמים זכר, יכול אפילו עופות. תמוד לומר, בבקר ולא בעופות, אבל זה בא להוציא עופות שלא מקריבים אותם על המזבח. כן, בעצם הכוונה כאן, רק שנייה, כן, שאין קדושת מזבח כן, היינו חושבים שהעופות אולי מקריבים אותם בתור עולה, אבל בגלל שכתוב לרשונכם תמים זכר, בבקר זה לא כתוב בעופות, לכן מוכרים את העופות וקונים עם הכסף בהמות לעולה, אוקיי? ולכן הקלאסי זה, כאילו אם לא אמרתי כלום, הרי זה הולך לקורבן עולה עם בהמה ולא עם עוף, אוקיי? וכאן נסיים להיום ונמשיך מחר, מההמשך כאן, מהרבי ירמיה ברבי בון וכו'. שיהיה שבת שלום לכולם, כן, דפים ארוכים, ארוכים קצת מסובכים, אבל נושאים מאוד מעניינים לגבי מה אני מתכוונת כשאומרת משהו ולא ברור מה כוונתי, איך ההלכה נכנסת ומנסה לבנות כללים, כן, ומנסה להביא מכל מיני מקומות אחרים, איך אנחנו, כן, מה אנחנו מניחים שהתכוונת, האם זה קדושת הגוף, האם זה קדושת המים, כן, מה רצית בזה שאמרת ולא פירשת. טוב, זהו להיום, נמשיך מחר.